אני לא יודע כמה אתם בקיאים ברזי וואטסאפ, אבל לאחרונה וואטסאפ שינו את הכללים שלהם כדי לשמור על המעגלים שלהם, ואני אסביר למה הכוונה. במשך שנים רבות פונים אליי ואומרים לי, ילד, תפנה אליי לקוחות, אני אשלם לך אחוזים, ואני מסרב מדי פעם, אני אומר, מי שרוצה לקבל ממני הפניה, הוא צריך להיות לקוח שלי. אומרים, מה, זה איזשהו סוג של כרטיס כניסה? אני אומר, לא, זה סוג של אחריות שאני לוקח כשאני מפנה אליך לקוח, אני לא אפנה אליך תמורת בצע כסף, אני אפנה אליך אם אני סומך עליך ואם אני יכול לפקח על איכות העבודה שלך. למעשה אני שומר את מעגלי הכוח שלי קרובים אליי, בזכות זה הקמתי קניון לעסקים, ומי שבאמת רוצה ליהנות ממאות עסקים שעושים איתי עסקים בחודש, צריך להיות חלק מהמליה שלי, חלק מהקבוצה שלי, מן הסתם גם הוא שומר עליי ואני שומר עליו, כך זה צריך להיות. המחסום הזה נפרץ כשמפנים רק תמורת אחוזים, ותמורת בצע כסף. ולמה אני מספר לכם את זה ואיך זה קשור לוואטסאפ? כי זה בדיוק אותו עניין. וואטסאפ היא חלק מקבוצה בבעלות מרק צוקרברג היקר, פייסבוק, אינסטגרם או אינסטוש בשבילכם, ווואטסאפ הם אותה קבוצה, ומה שעשו וואטסאפ עכשיו זה לאחרונה הם שינו את החוקים. אם אתה שולח סרטון של פייסבוק הם מראים פריוויו, איזה הקדמה. אם אתה שולח סרטון של אינסטגרם שולחים הקדמה. אבל אם אתה שולח סרטון יוטיוב, יוטיוב הוא לא משלנו, יוטיוב שייך לגוגל, אין טעם שניתן לו פריוויו ונפרגן. אנחנו רוצים לעודד את המשתמשים לשלוח סרטונים או מאינסטגרם או מפייסבוק. והמטרה היא מאוד נכונה. עסקית הם שומרים את הכוח אצלהם, זה המטרה של קבוצה, שומרים אחד על השני כמו במשפחה. כשאתם פורצים את המעגל ונותנים את המשאבים שלכם לאנשים מחוץ למעגל, למה להיות במעגל הקרוב שלכם? למה לי לשלוח סרטונים של פייסבוק עם יוטיוב ופייסבוק מקבלים את אותה חשיפה? למה לי להיות לקוח של סקסס אם אני אקבל גם ככה הפניות של לקוחות תמורת אחוזים אם אני לא לקוח שלהם? חברים, אם אתם תשמרו על הכוח שלכם ותבינו מה הכוח שלכם, אז יהיה לכם הרבה יותר כוח. אבל אם תיתנו אותו לכל אחד או למרבה במחיר, אתם מהר מאוד תגלו שלא נשאר לכם שום כוח. אז תגלו מה המעגלים שלכם, תגלו מה הכוח שלכם ותשתמשו בו בחוכמה ואל תבזבזו אותו לכל עבר. זה משאב מאוד מאוד מוגבל שקל מאוד לשרוף אותו. יאללה חברים, לכו לגלות מה מעגלי הכוח שלכם ואנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.